בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה. רק נקדים ונאמר שהיום, כידוע, זין במרחשוון, שנת תש"פ, ושואלים ומברכים ומבקשים על הגשמים מהלילה הזה. מתחילים ברך עלינו. רש"י בתהילים בפרק ס"ז, אלוהים יחוננו, יברכנו, יאר פניו איתנו, סלע. מה אומר רש"י? במה מתבטא הארת פנים של הקדוש ברוך הוא אלינו? וזה הדבר העיקרי והנפלא בעבודת השם. שאדם זוכה שיש לו הארת פנים, שהקדוש ברוך הוא מאיר אליו פניו, אוהב אותו, מחבב אותו. אומר רש"י, יאר פניו איתנו סלע, סלע לעולם ועד. כן, פירוש המילה סלע זה לעולם ועד. לא כמו שאחד אמר לי, סלע זה אבן גדולה, אתה מבין? לא, סלע, בהי, כן? אז הארת פנים נצחית עולמית, אומר רש"י, למה מאיר לנו פנים, כך לשון רש"י, להראות לך פנים שוחקות בטל ומטר, לתת לך טל ומטר. כשיש את הדברים הללו, הווה אומר שיש כאן פנים שוחקות, הראיית פנים לטובה לבית ישראל, אהבה וחיבה יתרה. באמת, יש מדרש מפורסם, מועתק בסוף ספר ראשית חוכמה, קוראים לזה חופת אליהו. ושם כתוב, שלוש קולות ערבים לאדם. יש שלוש קולות, כשאדם שומע אותם, שש ושמח, ערב לו וטוב לו. איזה קולות? קול תורה, קול גשמים, ואחרון, חביב חביב, מי זה? קול כספים. שהוא שומע את המצלצלים. ואין צריך לומר את המרשרשים, יש מצלצלים ויש מרשרשים, אתה מבין? אהו, שמחה וששון ליהודים. אפילו עכשיו, שאנחנו לא שומעים, רק מדברים על זה כבר שמחים, אתה מבין? כל שכן כששומעים, יפה. כן, כל תורה זה העיקר. סיפרו על גאון גדול, מחכמי תוניס, כך שמעתי מספרים, קראו לו בלי אותה יבזל בצדיק לברכה, והיה יושב ושוקט בתורה בהתמדה גדולה, ואם היה יורד גשם, ‫גם שומע את כל הגשם, ‫אז היה לוקח איזה מטבעות ‫ומשחק בהם שיש שלוש קולות, ‫גם קול תורה, גם קול גשמים ‫וגם קול כספים. ‫כך היה עושה, וזה לא כל כך מומלץ לנו, ‫שאם אדם יהיה יושב לומד ‫ופתאום ישמע גשם, ‫יתחיל להביא מטבעות וזה, ‫בסוף ישחק במטבעות. ‫רק במטבעות ישחק ויצא מהלימוד. ‫אבל הוא היה גאון קדוש וטהור, ‫זה לא הפריע לו, ‫רצה לקיים שלוש קולות בחד המחתא. ‫כל פנים, קול תורה, מי שיודע מה זה כל תורה, שיושב ולומד, סיפרתי פה לפני כמה חודשים על אחד מהגאונים הגדולים, אתר בקר קראו לו, בסוף ימיו היה בירושלים, גאון נורא. כשהיה בחוץ לארץ, היה יושב ולומד כל היום כולו, כל ערב וכל זה, שהיו באים כולם לשמוע אותו שעות שעות, היו נהנים רק לשמוע את כל התורה שלו. אפילו אומות העולם גויים, שאין להם שום הבנה ושכל, אבל היו באים לשמוע את הקולות שלו. כל תורה שאדם יושב ולומד ומנגן וצץ ושמח, כמוצא של הרב בתורה, ולא עול, ואוף רוצה לגמור, מתי נגמור, מתי נגמור, לא, כל תורה. כל פנים, אז זה עכשיו היום הזה שאנחנו מבקשים על הגשמים, זה דבר גדול, מבקשים על הגשמים. אחד אמר לי, אני מאוד מאוד שמח כשיורדים גשמים. כך הוא אומר לי, אמרתי לו, כן, מה השמחה? מה הפירוש? הרי הגמרא אמרה במסכת תענית, כך אומרת הגמרא שם, בדף ח' עמוד ב', שבשעה שיורדים גשמים, אפילו פרוטה שבכיס מתברכת, אתה מבין? אז זה דבר גדול. אם כן, איך אני לא אהיה שמח? טוב, אשרה ואשרה חלקו. יש לו פרוטה בכיס והיא צריכה להתברך, בסדר. אבל אני שמח מאוד עניין, והוא העיקרי יותר. שם הגמרא אומרת, בדף ז' עמוד ב' מסכת תענית, שם דף שלם על מעלת הגשם, ושם כתוב שאין הגשמים יורדים, אלא אם כן נמחלו עוונותיהם של ישראל. זה יותר חשוב. דרך אגב, להזכיר רק שאנחנו כמעט חודש היה יום כיפור. לפני חודש כמעט, פחות אפילו, היה יום כיפור שהוא כבר, אתה מבין, נכתב בלוח ונגמר, אתה מבין? אז לדעת את זה, נמחלים עוונותיהם של ישראל והגמרא והפסוקים לדברים הללו, כי יש פה רצון והראיית פנים לבית ישראל. ולכן צריך באמת בברכה הזו לכוון ולשמח ולהודות לבורא יתברך. מי שיתבונן, מי יביא לי סידור? מי שיתבונן יראה, יש לי. בברכה הזו של ברך עלינו, כי אנחנו אומרים שם,
שבע פעמים מילה אחת חוזרת. שמתם לב איזה מילה חוזרת שם? כל וכולנו. מה באמת? כן? תפתח בסידור ותקרא. לא בשעת התפילה, כי בשעת התפילה אדם מתפלל. וכיוון שהוא מתפלל, הוא מקיים מצווה. וכיוון שהוא עוסק במצווה, הוא פטור מן המצווה לכוון בתפילה, שהוא מתפלל, אתה מבין? תקרא את הסידור, לא בשעת תפילה. ואז תעיין בסידור, אני לא קורא לסידור סידור, אני קורא למסכת סידור. כמו שיש ברכות, שבת, ירובים, פסחים וכו', כך יש גם מסכת סידור, וצריך ללמוד אותה הדק היטב היטב הדק. אם על המשניות שהברו התנאים, רבי יהודה הנשיא וחבריו, יש על זה ביאורים וביאורים וגמרה שלמה, כל שכן וכל שכן על הסידור שהברו אנשים גדולים וענקיים, השכנסת הגדולה, שהם עוד לפני רבנו הקדוש. אז אם על זה יש כל כך ביאורים וכל כך שעת לוותריה וכל מילה ומה הסבר ודיוקים וכו', אז בסידור ודאי צריכים גם כן ללמוד אותו. זה ספר שצריך ללמוד, לא רק אדם מילדותו, התחנך להתפלל ואומר אותו בדרך אמירה. לא, שיבין מה שהוא אומר. שמה יש לנו בתפילה שלברך עלינו, שבע פעמים חוזרת מילה אחת. ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן טל וברכה על כל פני האדמה, עוד פעם כל, ורבה פני תבל וסבא את העולם כולו מטווח, ומלא ידינו ברכותיך וכו' וכו', שומרה ועשי השנה הזו מכל דבר רע, מכל מיני משחית, מכל מיני פורענות, הדגשה כל כל כל, והחוץ ורחם עליה, אבל כל תבואתה ופירותיה וכו' וכו'. מה זה הדגשה הזו, כל כל כל? שמת פעם לב למילה הזו? לא יודע, כתוב בסידור, זה מה שאומר, מה שכתוב אני אומר. אבל למה זה הדגשה הזו? כל, מבקשים על כל פני האדמה. ייתכן, על פי הגמרא במסכת ראש השנה. הגמרא שם אומרת דבר נורא. משפט של ראש השנה שהקדוש ברוך הוא גזר, אז הגזרה חייבת להתקיים. אומרת הגמרא שם, אם היו ישראל בראש השנה רשעים חלילה, בנגזר להם שירד להם מעט גשם, מעט גשם. אבל בהמשך השנה עשו תשובה, שיפרו את המעשים, תקנו, השתדלו בעבודת השם, תורה, גמילות חסדים וכו'. להוסיף עליהם גשם אי אפשר. למה? כי כבר נגזרה הגזרה. הגזרה הייתה שהשנה הזו חלילה יהיה בה מעט גשמים. טוב, אז מה יהיה? אבל אתה רואה, בשעת הגזרה לא היו כהוגן, אבל עכשיו שיפרו מעשיהם, עזרו בתשובה, מוסיפים תורה, מוסיפים חסד, בן אדם למקום, בן אדם לחברו. אז מה, מעט גשם מגיע להם? הרבה גשם מגיע להם. מה עושה הבורא יתברך? מוריד להם את הגשם הזה בזמן הנצרך ובמקום הנצרך. ואז אפילו אם זה לא ריבוי גשם, אבל אם זה בא בשעה הנכונה, במקום הנכון, אז זה ברכה והצלחה. חלילה, אם היה להפך, בזמן ראש השנה היו צדיקים, ונגזר עליהם שהשנה הזו תהיה משופעת בגשמים, כי הם צדיקים. חלילה, חלילה, הראו מעשיהם במשך השנה, אז לבטל את הגזרה אי אפשר, כי יצאה הגזרה שיהיה להם הרבה גשם. רק מה? מוריד הקדוש ברוך הוא את הגשמים שלא בזמנם ושלא במקומם. ירד בים, ירד במדברות. לכן אנחנו באים לבורא יתברך ואומרים ריבונו של עולם, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה, אבל אנחנו מבקשים לך בקשה. מה הבקשה? תן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה. לא רק במקום הנצרך, לא נצרך, כן מגיע, לא מגיע. על כל פני האדמה ממילא ירד גם כן במקומות הנכונים. לכן מבקשים שיהיה הכל, שאם לא יתפלל, כמו שפעם הבאנו בשם האורחיים הקדוש על פי המדרש, אם אדם לא מתפלל בכוונה ובדיוק, אז יש בשמיים שיכולים לפרש את התפילה לא לפי מה שהוא התכוון. האורחיים הביא את המדרש באסתר רבה כמדומני, האורחיים בפרשת בית חנן, אומר שאדם אחד היה הולך בדרך, יש לו דרך ארוכה, התעייף, הולך והולך, התעייף, אומר בונה של עולם, קשה לי כבר ללכת, שלח לי חמור, כך הוא ביקש. והנה, כמו שכולם יודעים, עבר גוי עם החמור שלו, ואמר לו, יהודי, לאיפה אתה הולך? איזה כיוון? אומר לו, לעיר פלונית. אומר, אוה, יופי, שם גם אני הולך. טוב, אז מה אתה רוצה? אומר, האתון שלי, החמור שלי, עכשיו ילד ילד, כן, בן זכר. אז קשה לו ללכת, תרים את החמור ותיקח אותו לעיר ההיא. אומר, התפללתי, רבונו של עולם, התפללתי שתלחו לי חמור.
אבל לא התפללתי מי ירכב על מי, עכשיו אני רוכב עליי, ואני צריך לקחת אותו, לטלטל אותו עד העיר ההיא. לכן, אומר האור החיים, וככה כתוב בתז על פי הזוהר הקדוש, שגם יעקב אבינו כך התפלל, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. מה זה הפירוט הזה? תגיד, הצילני נא מיד אחי. כמה אחים היו? אלו רק את עשיו. לא. אומר הזוהר שלפעמים גם קרוב משפחה נקרא אח. גם דוד יכול לקרא אח, אבל מעשיו לא היה ניצל. לכן אני צריך לומר, מיד אחי, מיד עשיו. אומר, טוב, תתפלל, הצילני נא מיד עשיו. למה צריך אחי עשיו? יש עשיו אחד. אומר, לא, יש הרבה עשיו, הרבה עשבים יש, הרבה, אתה מבין? אז היה צריך לנצל מאחיו עשיו דווקא, כך אומר הזוהר. לכן התפילה צריכה להיות מבוארת בער היטב, שלא יוכלו בשמיים המסתינים למיניהם לפרש את התפילה לא על דרך הטובה. אז אנחנו אומרים, על כל פני האדמה, שמכל המקומות ירד עליהם גשם, יציל אותנו מכל דבר רע, כמו שאומרים בהמשך התפילה, מכל דבר רע, מכל מיני משחית, מכל מיני פורענות, ההדגשה, בכל מכל כל. כל פנים, זה מה שראינו בעניינים האלה של היום הזה, שביעי במרחשוון, שצריך באמת לכוון בלב על הגשם ולזכור דברי רבותינו. במדרש, נדמה לי בספרי, כתוב, יערוף כמטר לקחי, תיזל כתל אמרתי. מה אומר משה רבנו? יערוף זה פירושו ירידת הגשמים. יערוף כמטר לקחי דברי תורה. ואומר שם, נמשלו דברי תורה למטר. מה מטר, הגשם, חיים לעולם? כשיש את הגשמים, אז אין בצורת ואין צרות, ויש חיים לעולם. כך דברי תורה, חיים לעולם. אם אנחנו רוצים חיים, מרבה תורה, מרבה חיים. לכן עכשיו פותחים שנה חדשה, להתאמץ, להשתדל, דיבר על זה שבוע שעבר בשם הרב חידה, שחודש לשבן הוא תחילת השנה, אז מאוד מאוד, יערוף כמטר לקחי, מה מטר חיים לעולם, גם תורה חיים לעולם, להשתדל ולהתאמץ בעסק התורה, ואשריו, א' לעצמו, מרבה תורה מרבה חיים לעצמו, ועוד, וזה עיקר, שהוא מרבה תורה, מרבה חיים לבית ישראל. כל אחד יודע שהמצב לא פשוט, שונאי ישראל הרימו ראש, הרימו ראש, יש בחור יעזור, יחתוך את הראש הזה, אין לנו ספק. אבל מאיימים ומפחידים ואומרים, כל אחד יודע, אז מה יציל אותנו? מה יגן עלינו? כל אחד מאיתנו הוא ברחי להיות עוזר לבית ישראל במרבה תורה, מרבה חיים. לקבל עול תורה ולבוא ללימודים, לשיעורים, גם בבית, הפרט עכשיו, בלילות החורף הארוכות, אדם יכול לנצל את זה שעה מוקדם, יקום מוקדם, יכול ללמוד, וזה תורה לשמה, כמו שדיברנו באריכות. וזה אגונה מגנה ואצוי למצלה לבית ישראל. אין לנו נשק אחר. אנחנו צריכים לדעת מרבה תורה, מרבה חיים. לכן, יערוף כמטר לקחי. מה מטר חיים לעולם? כך גם כן, התורה היא חיים לעולם, לכל בית ישראל. והשראה ואשר חלקו, למי שיש לו חלק בזיכוי רבים בדבר הזה, שהוא בתורתו מבטל גזרות, מבטל כל מיני צרות מבית ישראל, וזה המציאות. מחפשים עצות, מחפשים סגולות. בוא לבית המדרש, בוא לבית המדרש, בוא לשיעור, בוא ללימודים. זה אגונה מגנה וארצו למצלה ואשרה, והוא יקרא ממזכי הרבים, לדעת את זה. דבר גדול. כל פנים זה מה שרצינו לומר בעניין של היום הזה. עכשיו נחזור הנה הפרשה. הפרשה שלנו, פרשת לך לך, מתחילים מסכת חדשה. איזה מסכת? מסכת אברהם אבינו, כמו שדיברנו בשנים שעברו. אברהם אבינו שזכה לתואר שכמדומה אין אף אחד שזכה לו, אברהם אוהבי. אוהבי, אשרה ואשרה חלקו ליהוד אישה שהקדוש ברוך הוא כך קורא לו, שהוא אוהב אותי, וממילא הוא אוהב אותו בחזרה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו בחזרה. כפי פנים ולב שאתה מראה לתורה, לבורא, כך הוא מראה לך. כמו שאמרנו, נראה לך פנים שוחקות. כאן בפרשה שלנו, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, מולדתך מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, מתחילים בסוגיה במסכת של אברהם אבינו. מה כתוב על אברהם אבינו? בוא נראה במשנה, במסכת אבות, הזכרנו את זה גם כן. אומר התנא בפרק 50 במסכת אבות, 10 דורות מאדם ועד נוח, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שבכל הדורות היו מכעיסים אותו, עד שהביא עליהם את מי המבול. 10 דורות מנוח ועד אברהם,
להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שבכל הדורות היו מכעיסים אותו, עד שבא אברהם אבינו וקיבל שכר כולם. כך המשנה במסכת אבות כולם יודעים. מה כתוב פה? מה בא התנא ללמד אותנו? אנחנו לא יודעים. תסתכל בחומש, תקרא פרשת נוח, תקרא את הפרשה הזו, ואתה תראה בעצמך שמי האדם הראשון ועד נוח היו 10 דורות. ומי נוח עד אברהם אבינו היה 10 דורות, הכל כתוב מפורש. אז מה, בא התנא בא לספר לנו סיפורים היסטוריים? לא. יש כאן לקח גדול לכולנו, לימוד מוסר נורא. מה? אני מקריא כמנגנו דברי רבן יונה החסיד גרונדה, בפירושו למסכת אבות, כמדומני שהשבוע היורצייט שלו של רבן יונה, או בימים הקרובים, בחודש השבן, כדאי לראות דבריו הקדושים של החסיד רבן יונה. אומר, 10 דורות מאדם ועד נוח, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שבכל הדורות יום מחיצין אותו עד שהביא עליהם את מי המבול. זה התנא. בא ללמדנו, התנא האלוקי, התנא הקדוש, בא ללמדנו, כי כאשר אתה רואה בדורות שבין אדם הראשון, מזמנו של אדם הראשון, עד נוח, כל אותם 10 דורות, הרי אמרנו שהמבול היה בשנת 1656, לא מיד בשבוע הראשון. הקדוש ברוך הוא חיכה כמעט 2,000 שנה, מחכה, אולי יתעוררו, אולי יעשו תשובה, שלח את נוח, בנה את התיבה, 120 שנה, כמו שאמרנו שבוע שעבר. לבנות תיבה לא לוקח 120 שנה, רק מה ששואלים אותו, מה זה ועל מה זה? אני אומר להם, רבותיי, חזרו בתשובה, אם לא יבוא מבול וימחה את כל היקום. הם ביטלו, מפחדים. במדרש כתוב שאמרו, מה יכול להיות? נפתח את המעיינות, נשים את הרגל שלנו למעיין ונכבוש את המעיין, אנחנו גיבורים. אנחנו בני הענק, אין לנו מה לפחד. מה לנו נשבחו ככה? נראה. ואז היו יוצאים מים לוהטים, ומי שהיה שם את הרגל, היה מתבשל כמחל בן דרוסאי ויותר, אתה מבין? אז אי אפשר להתחיל עם בורא עולם. אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אני אסתדר. אין דברים כאלה. אמר להם, תעשו תשובה. זה הפתרון שלנו, זה התיקון שלנו. אומר, בא ללמדנו, כי כאשר אתה רואה בדורות, שבין אדם הראשון לנוח, כולם יכעסו, רחמנא ליצלן. מי יודע כמה היו, אולי אלפים, רבבות, מיליונים, וכולם הכעיסו, לא היה אחד בהם צדיק, רק אותך ראיתי צדיק, כמו שהוא אומר. הכעיסו במעשה ידיהם, וזה לרע להם. מה אתה חושב? מכעיס הזה זה את הבורא, ובסוף פוגע באדם, זה חוזר אליו. והאריך אפו כל אותם הדורות, למרות שעשו להכעיס, לא רק שוגג, יש אחד שעושה להכעיס במזיד, בזדון. אסור להכעיס, בקדוש ברוך הוא רחמן מלא רחמים, העריך אף, 10 דורות, 1,000 תרנו שנה עד שבא המבול. בסוף הביא עליהם את מי המבול. למה? כי לא לעולם מעריך אפו. אמרנו, יש מידה של מידגים על מידות ערך אפיים, שהקדוש ברוך הוא לא גובה מיד. מעריך אף, הנה אתה רואה, 10 דורות. אבל בסוף מעריך אפה וגובה דילי, כמו שאומר הירושלמי הביא את מושג שרים. העריך בסוף נפרע מהם, שילם להם, לא לעולם העריכה פה. טוב, למדנו, מה זה נפקא מינה לנו? התנא בא לדבר על הדורות הראשונים, לנו אנחנו צריכים ללמוד מוסר לעצמנו, אומר רבן יונה דבר נורא. כך תחשוב על גלותנו. הנה גם אנחנו, מחורבן הבית עד עכשיו, 1950 שנה, 51, 52, השם ישמור, תלוי בשיטות. נו, אדם כבר אומר, ריבון העולמים, קרוב ל-2,000 שנה, 1,950 שנה, מה יהיה? תראה מה עושים אומות העולם, איך עומדים, איך נעימים, איך זה, מה יהיה? גלות שחורה. אל תאמר, הנה כמה ימים ושנים השיב חמתו מהמלכות הרשעה. הנה הגויים מצליחים, דרך רשעים צלחה, מאיימים, מפחידים, ואנחנו בגלות, אנחנו בפחדים, ברדיפות, מה יהיה? אומר לך, תדע, בא התנא ללמדנו, לעולם, אל תגיד שלעולם יריך להם אפו, אז יהיה עוד ועוד ועוד, לא. ידוע תדע, כי בסוף ישלם הם כפועלם וכמעשה ידיהם, ויגאלנו ויושיענו, כי ערך אפיים גדול הוא. ככה זה, השתא בעגלא וזמן קריב ונאמר אמן. לדעת את זה, הנה תראה, הנה מצליחים, הנה אומה כזו ואומה כזו, ואנחנו בפחד, ואנחנו ביראה, ומאיימים. לא, יש גם לזה סוף. יבוא הזמן, בקרוב, ישלם להם כפועלם וכמעשה ידיהם. אין ויתורים. כמו שמישהו רואה בנביא,
מי זה בא חמוס בגדים מבוצרה, פורה דרכתי לבדי, ומעמים אין יש איתי, משורה שם, ויש דמם, וכל בגדה הגאלתי, איזה נקמה תהיה, פחד פחדים. כי, מה חשבת? שהעולם מפקר? מה זה? ודם עבדה מקום, על כל פעולה ופעולה סיפרנו מה אומר המדרש. הכל חקוק בפורפירה דילי. מה זה? מה זה פורפירה? אומרים הפרשים, בגד המלכות. המלך יש לו גלימה מלכותית שהוא לבש, מתעטר בה. שם, על הבגד של הקדוש ברוך הוא כביכול, כתוב כל הצרות וכל הרדיפות שבית ישראל סבלו בגלות השחורה. מי שזרק אבן על היהודי, מי שירק על היהודי, מי שקילל את היהודי, הכל רשום והכל יבוא בחשבון. אין ויתורים. אין, הקדוש ברוך הוא לא שוכח. אז אומר לך, תדע, בידו תדע, כי בסוף ישלם כפועלם וכמעשה ידיהם, ויגאלנו ויושיענו כי ערך אפיים גדול הוא. ואז כשיגיע הזמן פוקד אבונות ראשונים ומהר יקדמונו רחמיו כי דלינו מאוד. זה כוונת התנא שהזכיר לנו את נוח, שמי אדם הראשון עד נוח 10 דורות וכולם הכעיסו. נכון, קדוש ברוך הוא לא גובה מיד, מחכה שמה יעשה תשובה, שמה ירהר, שמה יתקן פעולותיו, אבל בסוף כשמגיע הזמן גובה דילי, והנה נמוחו כולם, לא נשאר רק נוח ומשפטו. פלא פלאות, מי יודע כמה היו, אמרנו, אלפים, רבבות, מיליונים, אחד מהם לא נשאר. זה הלימוד מוסר לנו, שאדם לא ירים ידיים ויאמר, תראה עוד שנה ועוד שנה מה יהיה. בסוף יגאל אותנו, ככה זה, בהרית הימים, פוקר אבונות ראשונים, ומהר יקדמונו רחמיו, כי דלינו מאוד. זה נוח. עכשיו, משנה הבאה, 10 דורות מנוח ועד אברהם, להודיע כמה ערך אפיים לפנה, גם זה הלימוד כמו שראינו מקודם, אבל פה אומר התנא חידוש, שבכל הדורות מנוח ועד אברהם, כמו שכתוב בחומש, היו מכעיסים אותו, עד שבא אברהם אבינו וקיבל שכר כולם. ופה יש חידוש נורא מפליא, מה שאדם יכול להרוויח ולזכות. אומר, אמרו רבותינו במדרש, רבנו יונה, כותב, כשמת נוח, כשנוח נפטר, היה אברהם אבינו בין כמה שנים? בין נוח שנים, בין 58. כשנוח נפטר, היה אברהם בין נוח שנים. ואומר הרב, כשתמנה התולדות, תפתח את החומש, תקרא, תעשה חשבון אחד לאחד, תמצא שיש 10 דורות ביניהם, בין אברהם, בין נוח לבין אברהם. להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שבכל הדורות היו מכעיסים אותו עד שבא אברהם אבינו. כאן התנא לא אמר עד שנפרע מהם, כמו שאמר במשנה הקודמת, כשנפרע מהם, כשהביא עליהם מבול. פה הוא לא אומר את זה. למה לא? למה? פלא פלאות. כי אברהם אבינו מילא כל החסרונות ועשה טובות כנגד כל רעתם. אחד היה אברהם, והוא פעל והשלים את כל מה שהם היו צריכים לעשות ולא עשו. את כל הקלקולים שהם קלקלו, אברהם היה אחד ותיקן את הכל. וזה הציל אותם. אברהם אבינו מילא כל החסרונות ועשה טובות כנגד כל רעתם של כל אותם 10 דורות, לך תדע כמה היו מיליונים וכו', והצילם מן הפורענות, הציל אותם מהעונש. זה אברהם, מי גדול ככוחו של אברהם? ותמיד הוא המליץ טוב. אפילו על העיר סדום, כמו שנראה פרשה הבאה, והיו שואלים אותנו, תשמע, יש עיר שכך וכך הפעולות שלה, וכך וכך המעשים שלה. מעשים שאי אפשר לתאר, אכזריות נוראה. מה שהיה בסדום אי אפשר לתאר, נדבר על זה השבוע הבא. ומה אתה אומר? מה אני אומר? תמחה אותה מן העולם ביפה שעה אחת קודם. אברהם אבינו עומד יום שלם, מסנגר, אולי ואולי ואולי ואולי, אולי יש 100, אולי זה, אולי אולי, אולי יש 10, פעם אחרונה. אין, אז שתק. זה אברהם אוהבי, אברהם איש החסד שכל כולו פועל לתיקון כולם. לכן הוא בכוחו אחד היה אברהם והשלים ומילא את כל מה שקלקלו שאר האומות. שאר 10 דורות, פלא פלאות. ולכן, כיוון שאחד היה אברהם והוא במעשיו הטובים, במצוותיו, מילא את כל החסרונות ועשה טובות כנגד כל רעתם, אכן, קיבל שכר כולם, מפלא ופלא. יש אחד שיכול לקחת שכר, לקבל שכר,
של 10 דורות, תבין מה זה, איך הקדוש ברוך הוא משלם טוב למי שעושה לו טוב. קיבל שכר כולם, ואף על פי שכל אדם, אומר רבן יונה, יש לו חלק בגן עדן, כיוון שיש לו מצוות ומעשים טובים, בדין הוא שיטול שכרו, מגיע לו. אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. כל מי שעשה משהו לכבוד הבורא, שמר מצוותיו, יקבל את שכרו משלם, שברוך הוא לא מתעלם. ויש חלילה גם חלק בגיהינם, אם עשה מעשים אשר לא יעשו. ואם זוכה, אומרת הגמרא, ייטול חלקו בגן עדן. ואם חלילה חייב, אז להפך. אבל מאחר שכולם נצטוו לעשות טובות, כל אותו דור שהיה להם 7 מצוות בני נוח, והיו צריכים לקיים אותם, לא עשו. ואם הוא לא עושה, זה שאינו עושה, וחברו מקיים ציוויו וציווי עצמו, ואחר משלים את מה שהוא לא עשה, וגם עושה את מה שהוא צריך לעשות, ככה מידת הדין נותנת, על פי דין מגיע לו, שיטול חלקו בחלק חברו בגן עדן. זה בדיוק מה שעשה אברהם אבינו. הוא מילא והשלים את כל מה שהוא צריכים אותם 10 דורות לעשות ולא עשו, וגם השלים מה שהוא צריך לעשות. אם כן, אומר הרב, שמגיע לו לא בתורת חסד, בתורת לפני משורת הדין. לא, על פי דין מגיע לו שיטול חלקו וחלק חברו בגן עדן, וזה מה שאמר התנא, בא אברהם אבינו וקיבל שכר כולם. אתה לא מילית את התפקיד, לא השלמת את רצון השם יתברך, ואני כן עשיתי, והשלמתי את חלקי וחלקך, אז מגיע לו הכל, לקחת הכל. זה מה שלימד אותנו התנא. מה לנו יש נפקא מינה בזה? הרי אמרנו שהתנא לא בא לספר מה שפעם קרה, הוא בא ללמד אותנו לקח ותורה שגם אנחנו נעשה את זה. מה זה? אומר רבן יונה, זה שאמר דוד המלך בספר תהילים, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. פירוש, דרשו רבותינו בבבלי בירושלמי, מסכת ברכות דף ס"ג, אם ראית דור שנתרשלו ידיהם מלעסוק בתורה, עמוד ואחזק בה, והווה נוטל שכר כולם. זה לא רק אצל אברהם אבינו, אלא כל אחד מאיתנו יכול להיות בגדר הזה, נוטל שכר כולם. איך? כמו שהוא אומר, אם יש דור שנתרשלו מעסק התורה, לא לומדים, בטלנים, אז אתה תהיה ברדת, פיקח וחכם, עמוד ואחזק בה, והווה נוטל שכר כולם. בדיוק כמו שעשה אברהם אבינו, שזכה לקבל שכר של 10 דורות, לא יאומן כי יסופר, 10 דורות. כך אדם יכול להרוויח, עמוד ואחזק בה. מה זה עת לעשות לשם? מה פירוש המילה לשם? אומר רבן יונה, לשם הלמד הזה פירושו בשביל, בעבור. עת לעשות בעבור השם. כמו שהביא פסוק, אמרי לי אחיהו, בשבילי. הפרו תורתך, אם כולם מפירים תלמוד תורה, אתה רואה שהדור הזה מתרשל מלימוד, אז מה? יש לך לעשות בשביל השם משאר הדורות. עכשיו הציווי והחיוב הרבה הרבה יותר משאר הדורות. היו דורות שהיה בהם ריבוי תורה נוראי, כמו שפעם הבאנו בדורו של חזקיה, מלך יהודה, שהוא נעץ חרב בבית המדרש, ואמר, כל שאינו עוסק בתורה, ידקר בחרב זו. נו, תאר לעצמך, שבפתח בית המדרש, כשאדם רוצה לצאת, תלוי ונעוץ חרב. ואומרים לו, אתה לא עוסק בתורה, אתה יוצא מבית המדרש. תראה מה מונח לפניך, תראה מה יש מולך. אז מי יתבטל? מי יתבטל? נעץ חרב. ואמרנו פעם, למה נעץ חרב? כיוון שאומרת הגמרא במסכת שבת, כמדומני בדף ל"ג, חרב בא לעולם, בעוון, ביטול תורה. אם חלילה בטלים מן התורה, מרבה תורה, מרבה חיים, אבל בטלים. אז מה מתגלגל ובא לעולם? איזה צרה? מלחמות, חרב. אמר להם חזקי המלך יהודה, אתם רוצים לעזוב את בית המדרש, אתה רוצה לברוח מהלימוד. ומה יבוא? יבוא חרב לעולם חלילה. אז הנה, עלינו עץ חרב בבית המדרש, ואם אתה רוצה להביא חרב לעולם, אז ידקרו אותו בחרב הזו. ממילא, ישבו כולם ועסקו בתורה, ורק הרוויחו. כמו שאומרת הגמרא, בדקו וראו מדן ועד באר שבע, ולא מצאו תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בכל הלכות טומאה וטהרה. אנחנו בדברים האלה לא יודעים כלום.
שום דבר. אפילו את השמות של המסכתות לא יודעים. תבוא לאחת, תגיד שיש מסכת בסדר תאבות שנקראת מכשירים, יגיד, פש, לא ידעתי, מה יש שם? מברד? פטיש? מה יש שם? איזה מכשירים? לא, זה מכשיר לקבל טומאה. כן, לא ידעתי, טוב. בהם אפילו תינוקות, בדקו, לא סתם. עבדו, בדקו וראו. לא היה תינוק ותינוקת, זה מובן. הם כולם יושבים ולומדים, לומדים כל התורה כולה. חזון איש זצ"ל למד סדר טהרות, שזה מסדרים הקשים, דעת וסדר טהרות. אומרים לך שלמד זה 20-30 שנה בעמילות ביגיעה, תראו את הספר שלו. תראו איזה ספר יש לו על מסכת כלים, מסכת מקוואות, כמה מהדורות. סיפר לי תלמיד חכם ותיק שהוא ישב ולמד מקוואות כמו שצריך, עיון, מפרשים, רש, רבינו ברטינור, למד טוב טוב. אמר עכשיו, אחרי שאני כבר יודע את המסכת הזו טוב, מקוואות, ידע בעל פה כמעט, עכשיו אני אפתח חזון איש על מסכת כלים, על מסכת מקוואות. הוא אומר, פתחתי ולא מצאתי ידיי ורגליי, טבעתי במקווה של החזון איש, ככה אמרתי. חשבתי שאני מבין, למדתי, חזרתי, רעש, מפרשים, בסוף אני רואה עומקה דעומקה דעומקה. ככה עמל ויגב את הרח. על כל פנים, זה מה שחזקיה אמר, אתם רוצים חרב לעולם להביא חלילה? לא, לא, לא. נעץ חרב את המדרש, היה מלא תורה. אבל יש דורות, חלילה, שיש בטלה ואין ריבוי לימוד. אז מה הוא אומר? הוא אומר, כשיש דור כזה, שחלילה הגיע למצב של הפרו תורתך, שכולם מפירים תלמוד תורה, כך אומר רבן יונה, יותר יש לך לעשות בשביל השם, לעשות לשם, בשביל השם, יותר משאר הדורות. זה לא מצב רגיל, זה מצב של שעת חירום, שעת סכנה, ואם כך, אז החיוב המוטל עלינו כפלאי מתושייה בזמן הזה לעשות בתורה. שחס ושלום, לא תשתקח תורה מישראל, מי יהיה בטלה ולא ילמדו, או יבוא הדור הבא, לא ידעו כלום, תשתקח תורה מישראל, לא ידעו מאומה. מביא על זה משל קורע לב. רבן יונה החסיד מביא לנו משל נורא. משל למלך שכל עבדיו בגדו בו. קורה שיש מהפכה, מה שנקרא, נוטשים את המלך, בוגדים, עוזבים אותו. אז אומר רבן יונה, זה נורא, המלך שהיה לו עם, היה לו כולם שרים, עבדים, שרתים ושומעים בקולו, בגדו, נטשו ועזבו אותו. חוץ מאחד, אחד ישאר נאמן למלך בכל לב ובכל נפש. נכון, כולם נטשו ועזבו ובגדו, אבל הוא נשאר נאמן. אומר, הרי באותו הזמן, כשיש את המרידה, הבגידה במלך, צריך הוא ללכת עמו, באמת ובלב שלם יותר משאר הזמנים. זה לא זמן רגיל. כשכולם עובדים את המלך, כולם נאמנים, כולם שומעים בקולו. יפה מאוד. אבל אם יש מצב כזה שחלילה בוגדים, מורדים, ונשאר אחד נאמן, אז החיוב המוטל עליו עכשיו זה הרבה הרבה יותר משאר הזמנים. כי הוא נשאר יחידי, נשאר בודדים, אז הוא צריך באותו זמן לעבוד אותו, את המלך, לשמוע בקולו, לקיים את מה שהוא אומר, באמת ובלב שלם, יותר משאר הזמנים. במובן, עכשיו מוסיף רבן יונה, וגם כי כל ימיו המלך יאהבנו אהבה רבה. המלך לא ישכח את זה. אומר לו, אתה נשארת בודד עימי, נשארת נאמן בלב ובנפש, אתה עושה לי את הנחת רוח, אחרים ברדו, בגדו, מרדו. המלך יאהב אותו אהבה רבה, ואז בסוף, ותרבה מסעת זה ממסעת כולם. כשהמלך יבוא לשלם, אז לאחד כזה שנשאר נאמן בתקופה המרה והקשה הזו שכולם מרדו, יקבל ממנו, אוהו, לך תשער כמה יהיה שכרו גדול. כמו שראינו אצל דוד המלך עליו השלום, הרי המרד של אבשלום, ומרד בו, ורצה למלוך תחתיו, בנו, פלא פלאות, והיה צריך לברוח. לקח קומץ אנשים שהיו איתו נאמנים, וברח לברזילי הגלעדי, מעבר לירדן. ונס היה שאת המחשבות של אבשלום קלקלו לו, והפרו עצתו, ואז הוא יכל להינצל. מה שכתוב שם בספר מלאכים. וברח עד שבסוף נהרג אבשלום, והחזירו דוד המלך. והמלך דוד, לפני שהוא נפטר, קורא לבנו שלמה ואומר לו, תזכור, אני מבקש ממך את אותה תקופה קשה ומרה, אותם י' בית חודש, שהוא ברח מבנו, כמו שאומר הירושלמי, ואני הייתי אצל ברזילי הגלעדי, והוא טיפל בי כמו בן יחיד, דאג לי בכל מכל כל, דאג לי בכל מכל כל,
אז אל תשכח את זה. אני רוצה שתזכור את זה. תזכור לו ותזכור לזרעו, והם יהיו רואי פני המלך ואוכלים בסעודתו. אם אתה עושה סעודה, סעודת המלך שלמה, כמו שכתוב שם פלא פלאות, איך הייתה הסעודה, תמיד מי יישב על השולחן שלך איתך, הבנים של ברזילי הגלעדי. אל תשכח, הוא עשה איתי חסד. ולא סתם, בתקופה המרה של המרד, שכולם בגדו בו, אז את זה לא תשכח. ותרב מסעת, כמו שאומר הבן יונה, ממסעת כולם. ותרב מסעת זה, האדם הזה, ממסעת כולם. למה? כי זה שעת חירום, זה לא שעה רגילה. מפה אנו למדים לזמננו, שאם יש מציאות של הפרו תורתך, אז החיוב לכבד את המלך ולשמוע בקולו, 1,000 פעמים יותר מאשר זמן אחר. לדעת את זה, ולכן להיות כמו שאומר רבן יונה, עת לעשות להשם יפרו תורתך, ואז המעלה שלו, והאהבה שיוהב אותו הקדוש ברוך הוא, באשרה באשרי חלקו, אין המילים אין פה לתאר, מי שזוכה להיות אהובו של מלכו של עולם, לא מלך בשר ודם, מלך מלכי המלכים משתבח שמו, אוהב אותו, מה צריך יותר? מה צריך יותר? הדבר הזה הנעלה ביותר, מלך אוהב אותו, מלכו של עולם. למי? למי שבימים האלה, בימים הללו, מתאמץ ומשתדל בלימוד התורה, זה באתנה ללמדנו. כמו אברהם אבינו, שכל אותם 10 מרדו ובגדו במלך, ואברהם אבינו היחידי שהיה אוהב את המלך בכל לב וכל נפש. אז אומר לו אברהם אוהבי, מגיע לך שכר מה שנפה יכול לתאר. כי עת לעשות להשם, צריכים לעשות בשביל השם, מתי? כשיש מציאות של הפרו תורתך. ואמרו רבותינו, שזה לא רק עם כלל ישראל חלילה, כולם מפרים את התורה, אלא גם באותם ימים וגם באותם זמנים שאין בהם ריבוי לימוד. והאדם יושב ולומד, זה גם כן בגדר הזה עת לעשות להשם יפרו תורתך. וכבר אמרנו שלדאבוננו הרב יש ימים ויש זמנים, דיברנו על זה גם שבוע שעבר, שלא מנוצלים לתורה. דוגמה, יום שבת קודש. שהתעריף של לימוד התורה ביום הזה למעלה ראש. הבן איש חי זצ"ל כידוע ואימא הקדמונים רבותינו המקובלים, שלימוד תורה בשבת כמו 1,000 של לימוד החול. אם מישהו עושה לי פעם חשבון שזה אפילו יותר. בסדר, גם 1,000 זה טוב. לומד דף אחד, זה כמו 1,000 דף. לומד 2 בגמרא, כמו 2,000 דף, כמו עשה סיום ש"ס, חלק רוג הלך. אתם מבין? מעלה עצומה, זה שעה ביום, אם זה כמה שעות. ולדאבוננו הרב, קשה, שבת, כל אחד יש לו תירוצים, אומר, אני עייף כל השבוע, עכשיו צריך לישון, צריך לנוח. אחד אמר לי, מה אתה רוצה מני כבוד הרב? ללמוד, ללמוד, ללמוד. אתה יודע מה זה? הרי שאני אוכל את החמין, והוא לא מסתפק בצלחת, הוא צריך דלי, לא פחות ולא יותר, אתה מבין. אחר כך אני יכול לפתוח ספר, מה אתה רוצה? העדים העשנים, העולים מתומכה התחתונה, מהבטן אל המוח העליון, אז אפילו אני פותח גמרא, לא ראה אותיות, פרחו אותיות, אתה מבין. אבל מה אתה רוצה מהים שלי? איך אני יכול? נו, אז מה? סיפרתי, היה לנו חבר בישיבה, שהיה אוכל את החמין בסעודה שלישית. אמרו לו, מה זה? כולם אוכלים בבוקר, אתה אוכל סעודה שלישית, למה? הוא אומר, רבותיי, אני רוצה ללמוד. אם אני אוכל את זה, קשה לי, אני לא יכול, אני מכביד, אני לא יכול. אז אני אוכל סעודה שלישית. איפה כתוב שולחן ערוך צריכים לאכול את זה דווקא בסעודה ראשונה? אתה אוכל סעודה שלישית, אתה אוכל מביא מלכה, מה צריך דווקא בסעודה ראשונה? לדעת את זה, להתאמץ בדבר הזה. או יום שישי אחרי הצהריים. כבר אחי שיחיה אמר לי פעם בדרך צחות, ליישב את הסתירה ברמב״ם. הרמב״ם, מלכות תלמוד תורה פרק ג', כותב, ברית כרותה, שכל הלומד תורה בבית המדרש, לא ישכח. לא ישכח. קדושה בית המדרש, אדם יושב בית המדרש, לא ישכח. עוד כותב הרמב״ם, ברית כרותה, שכל הלומד בצנעה, מחכים. שנאמר, ועת צנועים, חוכמה. אז הוא אומר, לכאורה זה סתירה. פעם אחת אתה אומר לי, צריך ללמוד בית המדרש. פעם אחת אתה אומר לי, צריך ללמוד בצנעה, שאף אחד לא רואה איך זה. אמר לא קשיא, כאן מדובר ביום שישי, אחרי הצהריים, הוא בבית המדרש, וזה בצנעה, אין אף אחד יותר, אתה מבין? זה כמובן בדרך צחות. צנעה, מה שכוון הרמב״ם, זה לא הכוונה שהוא צריך לשבת באיזה מקלט, או באיזה עלייה, או באיזה מקום, בונקר, שאף אחד לא רואה. לאו דווקא. הוא יכול להיות בתוך בית המדרש, ובלב בית המדרש, והוא לומד בצנעה. לא מראה, לא נכנס עם פעמונים וצלצולים, באתי, יצאתי, לא.
זה הכל בדרך ענבה בדרך זה, אבל כל פנים הזמנים הללו, עת לעשות להשם יפרו תורתך, נותיב שכר כולם, כמו שאמר בן יונה, ואז המלך כל ימיו יאהבנו אהבה רבה, ומסתו, המתנות שיקבל הרבה הרבה יותר מאחרים. זה המשנה שלנו, שעסקנו באברהם אבינו. עכשיו אני רוצה לדבר על עוד אחד, אמרנו שנדבר כמה נושאים בפרשה. מי? מיסטר לוט. לא אני קורא לו כך, אלא סבא מקלם קורא לו כך. פה כתוב בפרשה דברים פלאיים. וגם ללוט ההולך את אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים. אומר רש"י, איך הוא זכה לזה? מי גרם לו שיהיה לו את כל זו? בקר, בצאן, באוהלים, עשירות. מי? הליכתו עם אברהם. כשהוא היה מחובר עם אברהם אבינו, זכה לכל. טוב לצדיק וטוב לשכנו. ואז לא נסע הארץ אותם, כי היה רכושם רב, ולא יכלו לשבת יחדיו, והיא ריב בין רועי מקנה אברהם, בין רועי מקנה לוט, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ, אומר רש"י, לא הייתה יכולה הארץ להספיק מרעה למקניהם. כל אחד יש לו צאן הרבה, בקר הרבה, ולא הספיק. לכן, מה היה? היה ריב, לפי שהיו הרועים של לוט רשעים, ומראים בהמתם בשדות אחרים, גזלנים. גזלנים. אתה לוקח את העדר שלך, מכניס אותו בשדה של החבר, שיוכלו לו את כל התבואה, שיוכלו לו את כל מה שיש שם, את כל הירקות. גזל גמור. הם היו רעים החטאים. והיו הרועים של אברהם אבינו, מוכיחים אותם על הגזל. מה, אתם גזלנים, גזלנים. איך אתה עושה דבר כזה? מה אמרו? יש לנו הסבר, אל תדאג, אנחנו עושים הכל, הכל בסדר. מי צריך לקבל את הארץ? אברהם אבינו. והרי הוא ערירי, אין לו ילדים. אז אם הוא ילך לעולמו, מי ירש אותו? בן אחיו. זה לוט, אם כן זה שלו, אז מותר לנו לעשות את זה. כך אמרו, רואה פלפול, רואה לרשע. היו אומרים, ניתנה הארץ לאברהם, והרי אין לו יורש, ולוט בן אחיו הוא יורשו, ואם כן אין זה גזל. אומר הפסוק, לא, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. עדיין אברהם אבינו לא קיבל את הנחלה הזו, אז איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה דברים כאלה? לא זכה אברהם עדיין. ואז נפרדו. נפרדו, לוט היה כל הזמן הולך עם אברהם אבינו. פתאום, תראה איפה הוא הולך. מה? פרד נא מעליי. וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן, כי כולם משקה לפני שחטא השם את סדום ואת עמורה, כגן השם, כארץ מצרים. היה, כמו שכתוב במדרש, סדום ועמורה, המקום הזה היה כמו גן עדן, פלאות מה שכתוב במדרש. אז הוא אומר, אני הולך לשם, אני הולך לשם. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, ויסר לוט מקדם, ייפרדו איש מעל אחיו. מה אומר רש"י? אומר רש"י, אנשי סדום רעים וחטאים, ואף על פי כן לא נמנע לוט מלשכון עמהם. לא מצאת איפה ללכת? כל הארץ לפניך, דווקא לסדום ועמורה, רעים וחטאים, בגופם, בממונם, כל הקלקולים, כל התועבות, כל הרציחות. עוד נראה בפרשה הבאה על מה היה. עשו חוק שלא היה כדוגמתו מזמן בריאת העולם, שמי שיעשה חסד וצדקה עם השני, יגומל חסדים ועוזר לו, ישרפו אותו. אפילו אומות העולם, הרשעים, האכזרים, אין להם חוק כזה. אחד יעזור לשני, ישרפו אותו. כמו שהיה אצל הבת של לוט, וכמו שכתוב במדרש, פלאות, חוק שלהם. ועל זה יצא גזר דין מוות שירדה אש מן השמיים, חיסלה את כולם, על הרשע הזה. והוא הולך לשם, רעים בגופם, חטאים בממונם, לשם מאוד, אומר רש"י, יודעים ריבונם ומתכוונים למרוד בו, בר מינן. יש אחד שעושה בשגגה, לא למד, לא יודע. פה נכעיס, ודווקא, אנטי, יודע בוראו, ומתכוון למרוד בו. והיא אחרי ייפרד לוט, ואז הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו. אומר רש"י, כל זמן שהרשע לוט היה עמו, היה הדיבור פורש ממנו. אוי ואבוי. והנה, לוט הולך לסדום, וממנים אותו להיות דיין לסדום, שופט. ואמרו במדרש, יש לי פה לשון המדרש, אומר, ככה מובא במדרש, שהיו ארבעה דיינים בסדום, כולם רעים וחטאים,
לוט היה רע מכולם, ויומן כי סופר, כך כתוב שם, פלאות, פלאות. איך, לאיזה מצב היה עם אברהם אבינו, ולאיפה הוא התגלגל ואיפה בא. כך אומר המדרש, אמרו במדרש תנחומה, ולוט יושב בשער סדום, חמישה דיינים היו בסדום, ולוט רע מכולם, פלא פלאות. ושיבו בנימון, טוב, טוב שבאת, בוא, נכנס אותך לקוליציה שלנו, בוא. ולכאורה תימה, איך זה, לוט שהיה עם אברהם אבינו, הגיע למצב כזה, ויש עוד הרבה בדברי רבותינו, הרבה בגנותו של לוט, הרבה. כל מה שכתוב, הנה, התיישב אצל אנשי סדום, שאינם מקפידים על הגזל, וכו' וכו'. אז יש פה פליאה נשגבה. אני רוצה לדבר על זה. אם היה לוט, מה שעכשיו ראינו, אפס קצר, מהרשעות, מהקלקולים של לוט, אז איך יצאה מלוט רות אמא של מלכות? איך זה? אחד כזה מתועב, שכתוב עליו, הדיין הגרוע ביותר, עריות, פריצות, לא לקח, לא פחד ולא יותר, את מי? סדומית, הוא לא התחתן איתה, כך אומר המדרש. והיא הלשינה על המלאכים. כשבאו המלאכים, מי הלך הלשין שהוא בא? מי ראה? מי ידע? היא, אשתו. כל אחד יודע איך קראו לה, לא נחזור על זה בשיעור. כל פנים, מתחיל בגימל. הכל פנים, אז איך הגיע למצב כזה, ובסוף יוצאת ממנו רות, פלא פלאות. איך? זכה לדבר כזה, רות, דוד, שלמה, מלך המשיח. זה צריך ביאור. מצאתי בספר שפת אמת על התורה, דבר נורא, ויש בו חידוש ועידוד. אומר, הטעם שזכה לוט להיות עם אברהם אבינו, זה עצמו זכייה גדולה, כל אותו זמן שישב יחד עם אברהם אבינו, זה עצמו ברווח. עוד, שזכה ממנו לצאת דוד מלך ישראל, וממנו משיח. כמו שאמרנו, זה תימה. למה? איך זה? מה זה? נראה כי זה היה בזכות אביו הרן. אבא שלו, של לוט, קראו לו הרן. כן? והוא אחיו של אברהם. אברהם אבינו. אומר השפת אמת, כך הוא כותב בחידושים שלו בפרשת לך לך, שזה לא היה מצידו של לוט, אלא בזכות אבא שלו, הרן. מה היה הסיפור עם הרן? כמו שידוע לאל, שבשעה שלקחו את אברהם אבינו והשליחו אותו לכבשן האש, ואמרו לו להרן, אתה עם מי? עם נמרוד או עם אברהם? אז הוא אמר, רגע, נראה, אם אברהם אבינו ינצל מהכבשן, אז אני אגיד אני עם אברהם. ואם חלילה יישרף, אז אני אגיד שאני עם נמרוד. חיכה, וראה שאברהם יצא מהאש, מכבשן האש. אמרו, נו, אתה איפה? אומר, אני עם אברהם אבינו. אמרו לו, ככה, אתה גם כן השליך לאש. והשליחו אותו, וקרה מה שקרה, ונשאר שם וכו'. נשרף. אומר השפת אמת, בזכות הרן אבין, שהיה לו מסירות נפש, הוא גם כן השליך אותו לכבשן האש. ואף על פי שלא היה מסירות הנפש בשלימות, והראיה שנשרף, הרי הוא עשה חשבונות, נראה, יש לי אינטרסים פה, נראה איך יהיה. לא היה בשלימות כמו אברהם. אברהם קפץ לו בלי שידע שינצל. אני מוסר נפש. אני עבד הבורא, רוצים ממני ישרף, אני ישרף. אבל הוא עשה חשבונות, יראה, יהיה ככה. לא היה בשלימות. ונשרף. אף על פי כן, אומר השפת אמת, שריפתו הייתה בכלל קידוש השם. ונשרף בעבור השם מתברך. ואין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, ולכן זכה לכל זה, נמצא שמה שיצא מלוט זה לא בזכותו בכלל, לא לפי מעשיו, אלא בזכות אביו שמסר נפש לכבוד הבורא יתברך. נכון, לא בשלמות הגמורה, עם תנאים וחשבונות, אבל סוף סוף עשה לכבוד הבורא. מי שעושה משהו לכבוד הבורא יתברך, השם יתברך משלם לו במיטב, בשני עולמות. נזכור, פעם הבאנו פה דבר נורא שלימד אותנו רבנו החזקוני, מרבותינו הראשונים כמלאכים, שואל שאלה, מדוע ולמה שלח הקדוש ברוך הוא את יונה הנביא לעיר נינווה להחזיר אותם בתשובה שלמה? לא מצינו בעולם
שהקדוש ברוך הוא שלח נביא לאומות העולם להחזיר אותם בתשובה. לא למואב ולא לעמון ולא לאף אחד. אז מה זכה העיר הזו נינווה שבא אליה יונה עם כל החשבונות, מה שניסה להימלט וכו', מה שדיברנו על זה בערב יום כיפור, והסוף בא אליהם ואמר להם תחזרו בתשובה ואם לא עוד 40 יום נינווה נהפכת. מה זכו? אומר, מה זכו? כי בפרשה שעברה קראנו, משם יצא אשור ובנה את עיר הגדולה נינווה. פירוש, כשנמרוד הרשע עשה קואליציה של רשע למרוד בבורא התברך. כולם השתתפו איתו. מי יצא ואמר, לא, אני לא הולך איתך. משם יצא אשור, הוא עזב אותו והלך לנינווה ובנה אותה. מזמן של אשור שבנה את נינווה, עד הבנים שלו בנינווה עברו אלפי שנים, תעשה חשבון. הקדוש ברוך הוא אמר, רגע, אתה עשית לכבודי, אתה עשית למעני, לא הלכת עם נמרוד, הלכת, נטשת אותו ועזבת אותו, אפילו שנמרוד יכול להרוג אותו, יכול להלחם איתו, נמרוד, כל הצבא איתו, משרים בפרשה. עזבת אותו ובאת לכבודי, אני לא אשכח. לכן הוא שלח את יונה לנינווה בארץ אשור, שיחזיר אותם בתשובה. כי הרי הסבא הגדול שלהם לפני אלפי שנה עשה לכבודי, הוא לא יצטרף לנמרוד, אז צריך לשלוח, להזהיר אותם. יעשו תשובה, ינצלו, לא יעשו, אז יענשו. מה אתה רואה? אין הקדוש ברוך הוא מקפה שכר כל בריאה, והכל אין שכחה לפני כיסא כבודו. הוא עזב את נמרוד, בזה כבר קנה לעצמו זכות שינצלו הצאצאים שלו בדורות הבאים אחרי אלפי שנה. נפקא מינה לכולנו, כל מי שעושה משהו לכבוד הבורא יתברך, ידע שהכל רשום לפניו וישענם לו במיטב. הנה אתה רואה, האבא שלו קפץ לכבשן האש, לא לשמע, חשבונו, אבל סוף סוף היה כאן לכבוד הבורא יתברך. נשרף, מגיע לו, יצא ממנו מלך המשיח, לא מילות, מהזכות של אבא שלו. אשור עשה מה שעשה לכבוד הבורא, כל שכן וכל שכן בזמן שלנו, עת לעשות להשם יפרו תורתך. ואם אדם בא עכשיו ולומד תורה ותמחין דאורייתא ומגדל בניו לתורה והוא עצמו גבל חסדים, יש לו גם תורה וגם חסד, בחסד האמת יכופר עוון, אז הקדוש ברוך הוא רשם אותו בספר שלו. אתה בתקופה הזו של הפרו תורתך, אמתי לך תדע מה שכרו, כמה גדול, כמה רם ונישא, גדול ונורא, מה שמגיע לו השכר, כיוון שהוא עובד לבורא יתברך. הנה, אשור מה זכה, הנה, הרם מה זכה. אז אדם ידע, אם אנחנו עכשיו בתקופה הזו מתאמצים ומשתדלים ומתעצמים ומתגברים בלימוד תורה, במצוות, בעבודת השם יתברך, לבוא לבית השם, להיות גומר חסדים טובים, אשרה ואשרי חלקו, מי יכול לתאר, מי יכול לשער? הנה תלמד כל וחור מהדברים הללו. זה החידוש הנורא של השפת אמת שלימד אותנו. אם כן, זה לא מכוח שלו. ראינו מי הוא היה, אבל יש לו זכות של אבא שלו. הוא נשרף גושת שמו יתברך. כן נשמע, לא נשמע, אבל לכבוד הבורא, מהגיע לו שכרו מושלם. כל שכן וכל שכן, אם אנחנו נשתדל בעסק התורה. באמת נשמע, לכבוד הבורא, היום התורה שלנו זה נקרא תורה לשמה. כך כותב החפץ חיים בהקדמה, נקרא לכם את זה בהזדמנות. בספר ציפית לישועה, כותב היום, התורה שלנו זה נקרא תורה לשמה. אין כבוד היום שאדם לבן תורה, רק צועקים עליו ומבזים אותו פרזית וכו' וכו', כל אחד יודע. אז התורה הזו, תורה נקייה, תורה חשובה, להתאמץ ולהשתדל, וזה יעמוד לנו. ואנחנו מצפים לגאולה כמו שקראנו, רק מכוח תורה. שמתברך בעזרנו, נזכה כולנו לגאולה שלמה, בשורות טובות, שורות ונחמות, אנחנו בכל ישראל אחינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.